שלום. אני שמח שהאירועים האלה או הגישה הזו ממשיכה, ואני שמח שחברי העמותה אינם נרתעים מלהמשיך ולהעביר את המסרים, למרות, נגיד את זה בצורה עדינה, לחצים המערכתיים שמופעלים כנגד כל מי שמביע מחאה כנגד התנהלות המערכת, כל מי שטוען שחלק מההתנהלות של המערכת איננה תקינה, כאשר הלחצים המערכתיים הם מגיעים נכון להיום, לפחות לגבי שלושה אנשים שאנחנו מכירים היטב, מוטי לייבל, לא ישן טוב ועודין צבי כזר, לרמה של פגיעה אנושה בזכויות שלהם, הן לגבי זכות ההבעה, חופש הביטוי, והן לגבי המסר עצמו, גם אם יבואו ויאמרו שהאופן שבו הם יתבטאו איננו ראוי. אבל כל הכבוד על המשך הלחימה והפצת העובדות.